אנסה לענות על השאלה שמופיעה ככותרת לחלק הזה במושב. האם בעצם הפרויקט של צדק חברתי נכשל? זו השאלה שאני מפנה אליך. אני לא רואה את עצמי כחזאי. גם אני לא מציע לכם לסמוך עליי כחזאי. אני לא יודע מה יהיה העתיד. אין לי ביטחון בעניין. יש מדע שנקרא פוטורולוגיה. זה אחד המדעים הכי כושלים שאני מכיר. אני בילדותי השתתפתי בהרבה הפגנות בארץ אחרת, לא כמפגין אלא כמסתכל. הייתי, אבי זיכרונו לברכה היה הנציג הראשון של מדינת ישראל בדרום אמריקה, כך שאני התחנכתי בחברה פירוניסטית למשך שנתיים, וראיתי מה זה הפגנה. הפגנה שם, היה בזה משהו היסטרי, משהו ריתמי, משהו שבו האדם שוכח את עצמו. אני זוכר שהיה יועץ לשגרירות של ישראל, שקראו לו שניאורסון, ממשפחת שניאורסון, שהיה איש משרד החוץ קלאסי. וראיתי אותו בכיכר. האיש הזה פתאום התחיל לשעוק פירון פירון. כמעט לרקד כמו בה. כך שאני מסתכל על הפגנות באופן קצת אחר. ראיתי כמובן הפגנות בסרטים, במקומות שאני מאוד לא אוהב, במקומות אחרים שאני גם לא אוהב, אבל אני איכשהו. מה שנראה פה בהפגנות היה שונה. השוני היה שאלה היו הפגנות שצחקו בהם. זה היו הפגנות שחיבקו בהם. זה היו הפגנות ששרו בהם. ולא כולם שרו את אותו שיר. זה היו הפגנות עם הרבה מעגלים. מעגלים של אנשים שדיברו אחד עם השני. ומיד הרגישו שיש משהו לא מובנה פה. שיש פה משהו שיכול ללכת לאיבוד במהירות. שיש פה איזה ברית זמנית שמי יודע אם היא תחזיק מים. אנשים מאוד התרגשו, כי הם לא האמינו. מהבחינה הזאת הם תמיד חשו שמה שהם רואים בהפגנות זה מה שהם שתקו לפני זה. שהיחד הזה הוא היה צמאון שלהם כיחידים לראות את עצמם ביחד בלי תקווה שזה יקרה. אז מהבחינה הזאת, זו הייתה התרגשות מאוד גדולה. אבל, תמיד בהתרגשות מהסוג הזה, הנטיות המניות דפרסיביות של החברה הישראלית, הן כל כך חזקות, שכבר בתוך ההפגנה, אתה הרגשת את הדפרסיה מתקדמת. כל אחד בדק את עצמו כמה זמן הוא יחזיק מעמד בהפגנה, כמה זמן ההפגנה תחזיק מעמד, כמה, מתי נשאר לבד. כלומר, יש משהו באווירה הישראלית שיודעת רק את השיאים ואת התהומות, ואת ההליכה הממושכת על פני האדמה, זה דבר שקשה מאוד לחברה הישראלית. להסיק. ואחת הבעיות המאוד מאוד עדינות בקטע שנקרא
התנועת המחאה הזאת. זאת היא העובדה שאנחנו פה מדברים בתנועה שבאה מלמטה ועומדת מול מערכת מלמעלה. המערכת מלמעלה יש לה הרבה כוח ומעט סמכות. יודעים את כוחה, יודעים את הסדריה, יודעים את זה שהיא יכולה לעצב את החברה מלמעלה, אבל לא סומכים עליה, לא מאמינים בה, לא מאמינים בכוח האנושי שבה. לעומת זאת, בדברים שצומחים מלמטה, אתה רואה המון אמון, אבל המון חשש שלא יהיה כוח. שלא יהיה כוח שיוכל להפוך את התנועה האנרכית הזאת, את המפגש הבין אנושי הזה, את היחד הזה, שהוא יוכל להפוך את זה למשהו שמשפיע על המערכת החברתית כולה. אנחנו נמצאים כרגע בקו התפר. האם אפשר לקוות שהתהליך, כפי שקרה בחברה הישראלית הרבה פעמים, מה שקרה בשנה מסוימת הפך להיות משהו אובייקטיבי, חזק, כעבור כמה שנים. תזכרו את מלחמת יום הכיפורים, את תנועות המחאה אחרי מלחמת יום הכיפורים. היא לא שינתה את המשטר תוך חצי שנה. את תנועת הנרות, את התנועה החלוצית לפני זה, את התנועה הציונית לפני התנועה החלוצית. תמיד זה לוקח זמן. ואני אומר, יש רגעים שאין לנו זמן לאין לנו זמן. אין לנו זמן להגיד או עכשיו או אף פעם לא. אלא מוכרחים כל הזמן לעסוק בצמיחה מלמטה ובהשפעה מלמעלה. כל הזמן ליצור, ואני חושב שמה שקרה בקיץ הזה, יהיה לו, זה לא תחזית, זה חלום שלי, ואני צריך להודות בו. מה שקרה, זה שאחרי תקופה מאוד ארוכה, שבה לפני קום המדינה, היה לנו בית ספר למנהיגות, שקראו לו בדרך כלל העלייה ארצה. זה היה בית ספר למנהיגות. אנשים עברו תהליכים של הכרעות אישיות ושל הכרעות של יחד ושל חיבורים ושל ניסיון ללמוד שפה חדשה ושל ניסיון להבין אקלים חדש. שזה הכניס אותם לכור היתוך של מנהיגות. זה לא מקרה שבהיסטוריוגרפיה הישראלית אנחנו מדדנו עד קום המדינה בעליות. עלייה ראשונה, בשנייה, בשלישית, ברביעית, בחמישית. העלייה הכי גדולה באה אחרי העלייה החמישית. העלייה הראשונה לא הייתה העלייה הראשונה. אבל מ-1948 כבר לא סופרים עליות. סופרים מלחמות. דור מלחמת העצמאות, דור מלחמת זאת, דור מלחמת זאת. למה? כי טוענים שהאסכולה החשובה ביותר למנהיגות במדינת ישראל היא הצבא. אבל גם זה נפל. ושתי המדרשות האלה למנהיגות שנעלמו, אם לא נעלמו, לפחות נקטעו, בקיץ הזה נולדה תנועה של הכשרת מנהיגות חדשה. ההכשרה הזאת יש לה את כל האימות והמחדלים שיש לתנועה שצריכה להפוך להיות לתנועה מנהיגה. אי אפשר לעשות את זה בלי מחירים.
בלי מחירים אישיים, בלי מחירים חברתיים. אבל יש אנשים שיש להם תחושה מאוד עמוקה שמוכרחים לעשות מעשה, שמוכרחים ללמוד את החברה, לעצב את החברה, וליצור איזשהו מודל בקטן של מה שאנחנו רוצים שיקרה. ואני, בנקודה הזאת, אני חושב שעניתי לשאלה שלך, אני לא יודע. ועוד איך ענית. תודה רבה למוקיצור, תודה רבה. אז באמת תודה לך, הדברים האלה אופטימיים ומעוררים ומרתקים, ובכלל הניתוח הזה של באמת לצאת מהמניה הדיפרסיה הזו, וללמוד להנהיג ולחיות בימי הקטנות של יום יום. אבל אני מניח, יש לי איזושהי השערה, שפרופסור אבי סגיל לא כל כך מסכים איתך. אני צודק? כמובן שאתה טועה. אבל אני... קודם כל, איך אני יכול לא להסכים עם מוקיצור באופן כללי, אבל מעבר לזה, הייתי רוצה לתת, אם תרשו לי, גם לדברים שאמרה שלי יחימוביץ' וגם לדברים שאמר מוקי שהם חוברים יחד, מסגרת קונספטואלית שעשויה להעיר במשהו את המציאות הישראלית שבתוכה אנחנו חיים. אני בא מהמקצוע שלי כפילוסוף ואני מבקש לתת סוג של תובנה על שאלת הצדק. אנחנו דורשים צדק חברתי. אבל על מהו המושג של צדק שאנחנו מדברים? אני מבקש להציע שני מושגים שונים של צדק פורמלי, עקרוני, שעליו אנחנו מדברים. האחד הוא מושג של צדק אוטופי, והאחר הוא המושג של צדק ריאליסטי, או מילה אהובה יותר עליי, צדק רוטיני. אני רוצה לבחון את היחס ביניהם ולאורו לבחון את המציאות הישראלית. התפיסה האוטופית של הצדק פועלת למען השגה של יעד אידיאלי, של חברה צודקת. יש לה תמונה מדומיינת מהו או מהי המציאות האידיאלית, שלאורה ועל בסיסה מונחת הפעילות המעשית. התפיסה האוטופית של הצדק נשענת על הניגוד הקשה, החריף, הבלתי ניתן לפישור בין המציאות הריאלית לבין האידיאלית. התפיסה האוטופית של הצדק מעצימה את הניגוד הזה. ביוונית, האוטופיה זה האוטופוס מחוץ למקום, שזה בדיוק המובן של צדק אוטופי. צדק יושג מחוץ למציאות הזאת. את המציאות הזאת יש לשנות עד הקצה, יש להוביל למהפכה, או בלשון ששרנו בימי נעורינו, עולם ישן עדי עד נחריבה. אתה שרת? אני אשר את זה כל בוקר. מה זה קורה? טוב. אין ספק שתפיסה אוטופית של צדק היא תפיסה שמעצימה את המהפכה, את המלחמה, את שינוי סדרי עולם. רק כך יושג הטוב. האוטופיסט לא יכול להסתפק בתיקון של עוולות ספציפיות. הוא לא יכול להיות כמו אותו גנן שמנקש פעם אחר פעם אחר הסבים שצומחים ועולים בגינתו. הוא איננו יכול להסתפק במציאות בלתי מושלמת. בפרפרזה לשון השיר, אם יש צדק יופיע נא מיד. האוטופיה, כאמור, היא שלילת הקיום, כשהצד השני שלה הוא סרטוט של תפיסת עולם אידיאלית מושלמת. בדרך כלל מי שמחזיק בתפיסת עולם אוטופית איננו פתוח לשיחה. הוא איננו פתוח לדיאלוג, לאפשרויות שונות. כי האידיאליות שאותה הוא מדמיין לעצמו נתפסת כמוחלטת, כמעבר לכל מחלוקת. זהו הטעם העמוק לכך שתפיסות אוטופיות של צדק הובילו לאלימות. איננו מכירים ולו תנועה אחת שפעלה בהיסטוריה ושפועלת בהיסטוריה ושהעמידה לנגד עיניה את הדגם של צדק אוטופי
שלא נקלעה לאלימות. האלימות הייתה לא פחות ולא יותר, אלא קיצור דרך אל מה שהוא בהחלט מובן, אל מה שהוא מוסכם, אל מה שנעשה בשם האנושיות עצמה. האלימות לא נעשתה כנגד בני אדם, אלא בשם הטוב האידיאלי שבני אדם באמת מאמינים בו, רק לא תמיד הם רואים אותו. מנקודת מבט אוטופית, החברה בישראל כשלה כישלון מוחלט. המציאות בישראל איננה מציאות אידיאלית, גם לא מתקרבת לכך. אנחנו יום אחר יום נחשפים לעוולות קשות שתודעתנו הולכת ומעצימה אותם, ומה יותר סימבולי לקיים את יום העיון הזה ביום שבו אחת העוולות שכפי ששלי ציינה בצדק היינו לא פעם עיוורים להם, התפוצצה והופיעה לנגד עינינו. אבל כאמור, נקודת המבט האוטופית היא בעייתית ביותר. ראשית, היא לא לוקחת ברצינות את המציאות הריאלית. היא לא לוקחת ברצינות את מה קורה במציאות, כי היא לא יכולה לקחת אותה ברצינות. היא לא מכוונת כלפי המציאות, היא מכוונת כלפי איזשהו אידיאל. והשני, היא תמיד תמיד סוללת דרך לאלימות. היא איננה פתוחה לאופציה נגדית, לאפשרויות שונות. היא איננה מעודדת את השיחה, היא תמיד מונולוגית. נביאי האוטופיה הם נביאים, ולא בני אדם שמשוחחים אלו עם אלו מתוך כבוד הדדי לעמדות שונות. לפיכך בעיניי, מנקודת מבט מוסרית, עדיפה התפיסה של הצדק הריאליסטי או הצדק הרוטיני. תפיסת הצדק הריאליסטית או הרוטינית היא תפיסה שמיוסדת על מה שיש במציאות. היא יודעת היטב את המציאות. היא יודעת לזהות היטב את הרע ומה שפגום בה. והיא מבקשת לתקן את מה שפגום בה. הריאליסט יודע שכל עוד שיהיו בני אדם, שלהם אינטרסים שונים, תפיסות שונות, דחפים שונים, תמיד תמיד יהיה עוול, תמיד תמיד יהיה סבל, כי המציאות איננה שלמה. היא לא יכולה לעולם להיות שלמה, מפני שבני אדם אינם שלמים. התבוסה של תהליך התיקון החברתי מעוגנת בעצם ההכרה במציאות האנושית ובחיובה. כבני אדם אנחנו נידונים לתבוסה. אנחנו נאבקים, כפי שקמי מסרטט כל כך יפה בספרו הדבר, כנגד הדבר, אבל אף פעם לא מדבירים אותו, תמיד הוא ישוב. מלאכת התיקון היא משימה אינסופית, סיזיפית, מייגעת ולעיתים משמימה. בניגוד לצדק הריאה האוטופי, שהמושג המרכזי שבו הוא מושג הטוב, המושג המרכזי של הצדק הרוטיני או הצדק הריאלי הוא מושג הרע. אנחנו יודעים לזהות את הרעות גם ללא הטוב. הרי אחת הטענות המרכזיות של כל המאמינים באוטופיות הן, אם אין לך מושג של טוב, אינך יודע לזהות את הרע. אחת התובנות העמוקות ביותר שהציגו הרמן כהן מן הצד האחד בספרו הדת היהודית בגבולות התבונה לבדה, הדת לא היהודית, סליחה, בגבולות התבונה לבדה, ואלבר קאמי במכלול עבודותיו, זו הטענה שכל אחד מאיתנו חי ופועל על פיה. אנחנו יודעים לזהות כאב, אנחנו יודעים לזהות סבל, אנחנו יודעים לזהות רע, מבלי שיש לנו את המושג האידיאלי המנוגד לו. בתנאי אחד, שאיננו מסיבים את פנינו ממה שיש. כי הדבר הפשוט ביותר הוא לחיות בעיוורון, כי תראה עירום וכיסיתו. קודם כל צריך לראות, והראייה מאפשרת לנו, והנאמנות לראייה מאפשרת לנו לדעת מה יש כאן, גם אם אינני יודע מהו האידיאל. העמדה הזאת היא לא רק עמדה נכונה יותר מבחינה מוסרית,
אלא היא גם דרך המלך של המסורת היהודית. המסורת היהודית הנורמטיבית, שכל כך להג לגרשום שולם, בטענה שהיא שמרנית ולא מהפכנית, היא בדיוק לא מהפכנית. המושג המרכזי שלה הוא תיקון עולם ולא שינוי עולם. והמושג תיקון עולם, צריך לדעת, הוא איננו אחרבת העולם, אלא זיהוי של עוולות מסוימות שנעשים במצבים מסוימים ותיקונם, מבלי להתחייב שהתיקון הזה ימנע רעות אחרות. אבל תמיד תמיד אתה עומד על המשמר. לא יחדל אביון מקרב הארץ. אין מציאות שבה כשלבני אדם יש אינטרסים שונים וטובים שונים, שלא יהיו אנשים שיקשלו. מי שמאמין בתפיסה כזאת לא מאמין במציאות אמיתית אנושית. אבל היא מחייבת את המאמץ הדרוך ואת העיצוב הנורמטיבי המתמיד של איך מתמודדים. אפילו הלכות צדקה במסורת היהודית הן הלכות שמנציחות את העוני. הן נאבקות נגד העוני, אבל באותו העת מנציחות אותם. האוטופיסט לא היה מוכן להנצחה כזאת, ולכן אוטופיזם לא מכיר בעוני. הוא מבקש להשאיר את העוני בעוניו כחלק מהעולם הישן. ישלמו בני אדם כאן ועכשיו את כל המחירים תמורת השינוי. איך אפשר לקרוא את המציאות החברתית בישראל לאור הצדק הרוטיני? טענתי שכשקוראים את החברה הישראלית לאור הצדק הרוטיני, לא התחוללה שום מהפכה עם ההפגנה וההפגנות שבקיץ. זה יפה מאוד שהיא התחוללה, אבל היא מבטאת פער עצום בחברה הישראלית בין השיח הפוליטי לבין השיח הציבורי והעשייה הציבורית. כל מי שמכיר את המציאות וההוויה היהודית ישראלית מראשית ימיה של הציונות, יודע ששאלת הצדק החברתי היא שאלה לא תיאורטית, אלא שאלה פרגמטית. הוזכרו כאן העליות, אז אני כמעריץ גדול של העלייה השנייה ועוד יותר השלישית, יודע היטב על שאלת הצדק החברתי ובניית חברה צודקת ריאלי, בני אדם שילמו בחייהם מחיר כבד. זה לא חידוש של היום. התודעה של שאלת הצדק היא שאלה קרדינלית, הניעה את הפרויקט הציוני. היא הניעה ומניעה את השיח החברתי. גם כשהמדינה בגדה בתפקידה והיא בוגדת בתפקידה, החברה האזרחית לא בגדה בה. כל מי שיגש בכל עיר ואם בישראל, בכל כפר, בכל מושב, לא יוכל לראות שאת האנשים הטובים, שלא לראות, את האנשים הטובים שנאבקים יום יום, שעה שעה, לתיקון הגינה הקטנה שלהם. מבחינה הזאת, המהפכה של הצעירים בקיץ היא נדבך נוסף בשיח הציבורי, שיח שאין לו שום זיקה לשיח הפוליטי. מפני שהשיח הפוליטי מתנהל על בסיס מישורים אחרים לגמרי. על מישורים שאופייניים לשיח פוליטי, שעליו דיבר דני מאוד בעמקות, שיח של אינטרסים, לחצים וכוח. אז החברה במסגרת השיח הפוליטי היא נוצרת על ידי מרחב האיזון שבין הכוחות הסותרים שנאבקים בחברה. בשיח הציבורי מתחוללת אחרת. היא מתחוללת על ידי מאבק מתמיד. והמאבק המתמיד הזה, אני לא מצטרף לבכי על החברה הישראלית, מפני שהריתמוס ותודעה ורגישות לצדק היא ריתמוס מתמיד בחברה הזאת. לא תמיד הוא מניב פירות. וכמי שאמון על תפיסות של צדק רוטיני, אני גם לא מחכה לרגע שאם יש צדק יופיע פה מיד, אבל הרגישות קיימת, היא לא פסה. מה שמנחם שכעת גם צעירים שבדרך כלל עניינם הוא בשלבים האלה של חייהם, במימוש עצמי ובאינדיבידואליזם, הבינו שחלק מהעצמה האישית שלהם קשור בעניין הזה עצמו. אבל אם אני צריך לענות על השאלה האם החברה בישראל כשלה בפרויקט הצדק החברתי, צריך לומר כך: מדינת ישראל כשלה
ותמשיך להיכשל. החברה לא כשלה. אסור שנשפוט את החברה במשקפיים שראוי שנשפוט את המדינה. רק ההכרה בפער שבין השיפוט הפוליטי לשיפוט על החברה בישראל יכול להצמיח את אותה תנועה מתמדת של לחץ עמוק של החברה הישראלית על מוסדות החברה הפוליטית. תודה רבה לפרופסור אבי סגי. במקור היה תכנון לפתוח עכשיו את המושב לשאלות. לצערי אין לנו מספיק זמן לעשות את זה. אני רק אסיים ואומר שבאמת ערב בשבת הקרובה אנחנו קוראים את פרשת יתרו, פרשת השבוע, פרשת יתרו, וזו פרשה שבאמת בעצם מבשרת על הפרויקט היהודי. ומה שכל כך חזק בעשרת הדיברות, שהפרויקט היהודי יכול להתפרש כפרויקט שמטרתו ליצור כמה שיותר חירות ושוויון בתוך העולם. שזה הפרויקט היהודי בעצם. אני רוצה להודות לכולכם שהשתתפתם. אתה רוצה לשאול או להעיר? לא, אני רוצה לספר משהו. אבל קצר. כן, כן, יהיה מאוד קצר. שאלו את אהרון דוד גורדון, איך חוצים ביצה? איך עושים את זה? אז הוא אמר כך, יש כאלה שנכנסים ישר לביצה, רואים שאי אפשר לחצות את הביצה, חוזרים בחזרה ולא חוצים את הביצה. יש כאלה שאומרים מראש, אני יודע שהביצה נורא עמוקה, אז בואו נשב בבית. מי שרוצה לחצות ביצה, צריך להסתכל לצד השני, לאן הוא רוצה להגיע, ולחפש אבן קטנה על יד, לעמוד בה. וכשהוא עומד על האבן הקטנה, לחפש את האופק, ולחפש עוד אבן אחת קטנה. יש גם אוטופיה, וגם רוטינה של חיפוש אבנים. אפשר כבר. תודה רבה מוקי. עונג כרגיל. תודה רבה לכם, ותודה רבה ללורה ולתמר שהפיקו וארגנו את ה... אני אפנה. ואני מזמין אתכם